טוב. אוקיי, אנחנו מתחילים קודם כל בגלגול, גלגלות, כתפיים מטה. סנטר פנימה, להתחיל להתגלגל, בטן אסופה, כתפיים משוחררות, ברכיים, כפופות. לשחרר צוואר כתפיים. ולהתרומם לאט לאט, כאשר שרירי הבטן דוחפים את הגב, חוליה אחר חוליה. לשים לב שאני ממש, חוליה, שלב שלב, כתפיים ואז מבט. ושוב סנטר, לרדת הבטן אסופה ואני יורדת חלק. מגיעה לכיוון הברכיים, מכופפת ברכיים בשביל לרכך את הגב והאגן. ומתרוממת מהבטן לאט לאט. זה בעצם עושה לי סוג של מסאז', אוקיי? וסנטר, ברכיים, אני כן משלבת את הנשימה, שאיפה ונשיפה, להתרומם. מאוד חשוב שתשימו לב בהקשבה, שכשאני יורדת, אני באמת יורדת לאט לאט ולא מתוך האוטומט. וכשאני יורדת מתוך הקשבה ומודעות על איזה חוליה אני משחררת, אז בעצם אני יכולה ממש להרגיש את הריכוך ואת ההגמשה של כל הגוף. שאיפה ובנשיפה לעלות לאט לאט. כתפיים תמיד רפויות, הצוואר תמיד רפוי. ומבט. אנחנו עוברות למצב של עמידת 6. סקאי חמוד. השיעור הזה מוקלט ביוטיוב כאשר אנחנו מעלות את השיעור הזה אונליין תוך כדי. יש לי פה בנות שמתאמנות. אוקיי. גם אני כאן חצי לבושה בשביל להראות ששיעור הגמשה הוא יכול להיות קצר ממוקד ואפשר גם להניע את הגוף. אז אני לוקחת שאיפה ואני קודם כל מקמרת את הגב, בטן פנימה, אני סוגרת סוגרים, כתפיים משוחררות. בחזרה אני לוקחת שאיפה, מבט לפנים. הבטן משוחררת, היא לא אסופה, אבל אני גם לא מקערת אותה, אוקיי? לקמר. וחזרה שאיפה. ונשיפה. אורלי ביקשה ממני, הגמשה לאגן. אז גם את זה אנחנו נכניס. ושוב לקמר. אחד אחרון. שאיפה. ונשיפה. אני נשארת בכימור. עכשיו נהיה לי חם. יהיה חם? אני נשארת בכימור ואני דוחפת את הגב לאחור. אני לא יורדת עד הסוף. מזכירה לכם, הכתפיים משוחררות, אבל הן נותנות לי את התמיכה עם הידיים. וכל אזור הגב התחתון שנכנסת פנימה להעמיק את המתיחה. ומרפא. עכשיו, בשביל להיכנס לטכניקת העמקה, אני לוקחת שאיפה. מגיעה לפה נשיפה, הגעתי לפה, רוקנתי אוויר, אני נושמת אל תוך הגב התחתון, ממש, ואז אני בעצם מותחת במצב של מתיחה. הנשימה עוזרת לי למתוח עוד יותר ולהגיע לרמה עמוקה יותר של מתיחה. אוקיי, עולות לפירמידה, ידיים דוחפות, חזה פנימה, עצם זנב שלי עולה מעלה, כתפיים משוחררות, לשים לב שאתם דוחפות את הידיים, ידיים ישרות. אני מסתכלת עליכם תוך כדי, לא לדאוג. עצם זנב שלי עולה מעלה, אוקיי? והרגליים שלי מתארכות כמה שיותר. ואני נכנסת עם החזה כמה שיותר. אני לוקחת שאיפה ואני יורדת עם עקב שמאל מטה, ברך ימין נכנסת פנימה, ואני מחליפה. ואחת, ושתיים, להחליף, שאיפה, 3, 4, להחליף, 5, להחליף, 6, להחליף, לרדת מטה. לקחת שאיפה, לעלות על קצות האצבעות, ושוב אני עולה לפירמידה, ואני הולכת להרים את רגל שמאל מעלה. מזכירה לכם שהרגל עולה מעלה, אני לא פותחת את האגן הצידה. שובב, זוז.
2, 6 פעמים, חזרה. 3, חזרה. עצמות האגן מקבילות להמשך הגוף. 5, חזרה. 6, מעולה, רגל שנייה, דוחפת שוב ידיים ורגל עולה אחת. חזרה. 2 ו3, 4, 5, 6, מצוין, ולנוח, לשחרר. אני יושבת ישיבת כף אל כף. קודם כל נרכך את החלק אזור האגן ומפרק הערך. סבבה? לכבוד לכם את המזגן? זה הורדתי את הז'קט, לי בסדר, אני לא יודעת איך להם, אולי להם חם אז... לא. אוקיי. חבי, לא יודע. אז אם מישהי חם יכולה ללחוץ על הכפתור וזה. אוקיי, אני יושבת ישיבת פרפר. אני שמה לב שאני לא צונחת מטה, ואם צריך כרית, אז אני שמה כרית. אוקיי? אני לוקחת שאיפה ורק יורדת עם החזה לפנים, לא למטה, לפנים, כי אני רוצה לפתוח ולהגמיש את מפרק הערך. סקאי, זה עוד מעט יפריע לי. חזרה. ו3, ואני שמה לב, ושמה דגש, בפרופיל. אני שמה לב שאני לא מושכת עם הידיים, אלא אני עובדת מתוך מפרק הערך, ואז בעצם כשהברכיים פתוחות אני מרככת את הגב, חזרה, ונעשה את זה עוד 4 פעמים, ושאיפה, הגב זקוף, מעולה, ועוד פעמיים, נכון? 1, חזרה, ב2 אני רוצה שנשאר פה, אוקיי? כתפיים מטה, עורף ארוך, אז אני על הדרך עובדת על זעופי הגב שלי, אוקיי? בטן עובדת, כתפיים מטה. הברכיים שלי, אני שמה לב שהן פתוחות, אני לא עובדת בכוח, אבל אני רואה אם יש לי עוד מקום לפתוח את מפרק הערך, ומפה אני רוצה שניקח שאיפה דרך האף, וננשום אל תוך חלל הבטן, ונוציא אוויר. כשאני נושמת אל תוך חלל הבטן, אל תוך האגן, מה שקורה זה בעצם השרירים העמוקים והקטנים בעצם נמתחים. אני לוקחת שאיפה. עכשיו, פעמיים פתאום יהיה לכם יותר קל, אז אתם יכולות לרדת עוד טיפונת מטה, לשמור על זקיפות עורף ארוך. באמצע סקוש, תודה. איזה סקוש! ושוב שאיפה, ישובב, ונשיפה, הגדלנו טווח. אני יכולה להישאר פה עוד קצת, לתת לאגן לשקוע. לא, הם עוברים פה. מחילה שהחתולים עוברים. אוקיי. אני מאשרת את רגל שמאל שלי. שוב, אם אני צריכה הגבהה, אני שמה כרית. אני לוקחת 2 ידיים פתוחות, ארוכות מעלה. כאשר הבטן אסופה, כן, דקה. זה שידור בלייב. סקאי. זה פדיחה. אבל זה אותנטיות. גם הבן שלי היה עם הכלב שלו והכלבה. וזה האותנטיות של השידור. וקונת, שנייה. והיא פוחדת. אוקיי. כן, נו, הכל אותנטי, הכל חלק מהחיים עצמם. אוקיי, אז עכשיו גם מה קורה איתה? מה שלהם? דבה. היא שולחת להם ליקוק. כן, רחוק אהבה. אולי היא משדרת עדר. אוקיי, פתחתי, תודה רבה. ואני מתארכת רחוק. אני מתארכת רחוק כשאני שמה לבנות שהכתפיים שלי משוחררות, בשביל שהמתיחה תהיה מתוך הגוף, ואני מורידה... אז למתוח פחות? רגע, אני כבר אתן לך תשובה. אני שמה לב שהאגן שלי כלפי מטה והוא לא מתרומם. עכשיו, אם הרגל מתרוממת לך, אני יכולה טיפה לכופף ועדיין להמשיך, אבל למצוא את הזווית של בין לבין. זאת אומרת שאם אני כופפתי אותה, אני לא אכופף אותה
כמה שהיא ככה תנטרל. כופפתי. מצוין. לשים לב שגם בכפיפה אני מרגישה מתיחה בגב, אוקיי? והראש הפעם יורד מטה. ואני עושה את זה עכשיו בסדרה של עוד 4, אוקיי? אבל אני עושה את זה בזרימה. לוקחת שאיפה, מרימה, מותחת, חשובה, מתיחה, כי אז על הדרך מוציאה אוויר, כי אז על הדרך אני פותחת את כל אזור בטח הזה, מותחת את כל הגוף, מעריכה, וחזרה 2, ושוב שאיפה, לפתוח, ו3, לאט לאט הטווח גדל, שאיפה, ו4, מצוין. רגל שמאל שלנו הרי ישרה, אני מעבירה את יד ימין מעבר לרגל שמאל. אוקיי? בהתחלה הגוף יהיה קצת קווצ'י, אבל הוא נפתח תוך כדי. אני לוקחת שאיפה ופותחת הצידה. אני מפתלת את עמוד השדרה. אני מפתלת את עמוד השדרה והמבט שלי עם היד. עכשיו שימו לב, אני לא מותחת מהכתף, אלא אני מפתלת מהמותן. בדיוק מהמותן, כאשר הכתפיים מטה והיד נפתחת. באותה מידה אני יכולה לשים גם את היד על החזה, לשחרר כתפיים ואז לפתל. אוקיי? ואני עושה את זה... נוח לי ככה, אז... לא, בסדר. זה בדיוק זה, זה בדיוק זה. ומחזירה חזרה מלמעלה, יורדת, וזה 1. 2, לפתוח, יד עולה, וחזרה. ובסיבוב הזה, שאני פותחת מעלה, אני גם מרככת, גם תזור הגב התחתון. עוד פעמיים, חזרה, ואחד אחרון, לפתוח, יד ארוכה, חזרה, ולנוח. החלפנו צד. אני רואה ששניהם יצאו כאילו לא נסגרו מעולם. לא נורא, אנחנו לא חברה. לקחת שאיפה, הכל אותנטי. רק לא להיתקע על המצלמה. לקחת שאיפה, לא נורא, קצת אנרגיות חתוליות. וכאילו חסר לנו פה חתולים. זה 1. שאיפה לפתוח, להאריך, ולמטה. 2. ולהתארך, האגן יורד מטה מזכירה. שאיפה 3. עוד פעמיים. עוד 2. לשים לב גם שהכף רגל לא נוטה צידה. והכף רגל נשארת ישרה. ועוד 1. להתארך ולהישאר פה. שאיפה. נשיפה. ושאיפה. מעבירה את היד שמאל שלי מעבר לרגל ימין. ואני מתחילה לפתוח כמה שהגוף נותן. יד עולה מעלה, וזה 1. לאט לאט הגוף נותן טווחים. 2, לפתוח, וחזרה. 3, לפתוח, חזרה. עוד 3, עוד לפתוח, להרגיש את הפיתול בעמוד השדרה. ועוד 2. תמיד יש לנו צד אחד שהוא הרבה יותר גמיש מהצד השני. אוקיי? אז לא להגיד וואי, למה פה קצר לי בו, זה אין לי טווח. זה בסדר. ולנוח, לשחרר, להרפות. אוקיי. הפעם אני לוקחת את המעוין, זאת אומרת, אני עדיין בישיבה כף אל כף, אבל לקחתי את הרגליים רחוק יותר. אני לוקחת שאיפה ואני יורדת מטה. מניחה את הידיים. כל אחת כמה שהיא יכולה. אם מישהי יכולה באוויר זה בסדר. העיקר שיש לי הנחה ואני יכולה גם להוריד את הגוף מטה. ולשחרר. אוקיי. רגל אני מחבקת. ממש מחבקת בשתי ידיים כמו תינוק. ואני תומכת ואני מפתלת הצידה. נכון? אני מניעה ופותחת את מפרק הערך. הצידה. צידה. ואז אני מרכזת.
מצוין. מקרבת אליי עוד טיפה ומורידה את הרגל מטה. אוקיי? עד פה יש לנו. שוב אני לוקחת אבל פעם סטטית, ידיים עולות מעלה, יורדת מטה כמה שאני יכולה. תשימו לב שהפעם הטווח שלכם גדל מהפעם הקודמת. שמתם לב? אתם יכולות להגיב שישמעו כן. כן, שזה באונליין. וחזרה, ואני מחליפה צד. לא, האמת שכן. כאילו הפעם היא ירדה לי ואני לא כופפת את הרגל. מעולה, מעולה, מעולה. הגמשה זה גם תהליך בהרבה סבלנות. אוקיי? אז תמכתי, קירבתי, ואז אני מניעה מצד לצד, כמו תינוק. אני שמה לב שאני לא דוחפת את הברך, אני מחזיקה אותה כמו תינוק, ואני ממש גם מובילה. ואז מפרק הערך נפתח לי ואני גם מגמישה אותו. עוד 3. אגב, זה תרגיל שאני מאוד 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 אוהבת, מי שסובל מהסיאטיקה. וכל העניין של אזור גב תחתון, מפרק ירך, ומורידה מטה. אוקיי? עכשיו, יש תופעה, אז אם היא קוראת לא לחשוש, שהעצם כואבת, זה בסדר, אפשר לשים איזושהי חתיכת קפוצ'ון או משהו כזה. כן, חייב להיות. לקחת שאיפה, לפתוח, להאריך, ולרדת מטה, ולהישאר סטטיות. שאיפה, נשיפה, לתת לגוף לשקוע. גם נגיעה באזור מפרק הערך יכולה לעזור להגדיל את הטווח, אבל לא ללחוץ חזק. אני רק מניחה בשביל להזכיר למערכת העצבים של, היי, אני יכולה גם לפתוח פה. הגוף יבין. ואני מתארכת. לא, אני לא. חזרה. לא. אוקיי. שלום, ביי. לא מרשה. התרגיל שאורלי מאוד מאוד אוהבת. איפה אורלי? אורלי. לך פחדני. אוקיי. אני לוקחת שאיפה. אין שואלים על זה, אין. לוקחת שאיפה. מקרבת את הרגל, רגל שמאל קדימה כמה שיותר. אנחנו עושות את זה 6 פעמים. את המרפק של אותה הרגל אני מורידה מטה. לאחר מכן אני פותחת, מורידה חזרה, מחזירה את הרגל למקום, וזה 1 מתוך 6. אוקיי? 2. אמה, לפתוח, חזרה, 3. אמה, לפתוח, חזרה, כל אחת כמה שהיא יכולה. אמה, לפתוח, אני תמיד עובדת מתוך כמה הוא יכול לתת לי. ואחד אחרון, אמה, לפתוח, חזרה ולנוח. צד שני. לקחת שאיפה, רגל נכנסת, כבר מפרק הערך שמתחיל להיפתח. אמה, לפתוח, חזרה אמה, ולרדת. עכשיו, מה שקורה זה שאם אני לא מספיקה לרדת עם האמה עד הסוף, זה בסדר. אני יכולה גם לקרב, לשים את היד כי זה המקסימום. המפרק נפתח בהתאם ליכולת של הגוף. אוקיי? ונראה לי עוד פעמיים, נכון? או שאני טועה? כן. תוך כדי הסבר, קצת הולך לאיבוד, ועוד 1, אמה. לפתוח, חזרה. זה היה לי תרגיל קשה. כן, זה תרגיל שהוא קצת דורש גם קורדינציה. במצב של עמידת 6, כידוע, הקורדינציה שלי. היא נבנית, אבל קורדינציה זה משהו נבנה. אני צריכה בשביל זה לבוא אלייך כל יום. אבל יש סרטונים, בגלל זה אני גם מעלה עכשיו סרטון. שהקורדינציה שלי לאט לאט. תשתפר. היא משתפרת. תמיד תסתכלי מה היית לפני. לא, מה הייתי לפני זה כמו מקרר. אז תסתכלי על הדרך. בפיתול הזה שימו לב. אני שמה לב שהאגן לא ייפול לי הצידה, אלא האגן מקביל. ואז שהיא פיתול מעולה לעמוד השדרה וחזרה לפתוח, שאיפה,
נשיפה פיתול. שאיפה. ונשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה לקחת אוויר. ונשיפה. פה יד נכנסה פנימה, יד שנייה מתארכת ואני נושמת. מאזנת את האגן, יד ארוכה. שאיפה נשיפה. את אותה יד שהשארתי אני מעלה ומנסה להגיע איתה לכיוון הירך והמבט שלי כמה שיותר לכיוון התקרה. כל אחת כמה שהיא יכולה. רגע, אני עושה טובה. לא. דקה. לכיוון את היד בדיוק, את לוקחת אותה כמה שיותר אחורה, כמה שהגוף נותן. הנה, ככה זה בסדר? לרעש? מעולה. מסביב. כמה שיכולה, כן, לא ככה. אוקיי. צד שני. יד ארוכה. ולפתן. יד נכנסת. עכשיו אם אתם שומעות קנקים זה בסדר. רגע, לא. שאיפה, החלפתי יד. ושתיים. פיתול, האגן מעלה וכל הזמן לא לתת לו ליפול. רוצה שיהיה פה. ושאיפה. ונשיפה. שאיפה. ונשיפה. ועוד פעמיים. שאיפה. ונשיפה. יופי. ועוד אחד שאיפה. לא מזיזים את הגוף. ונשיפה. יד נמתחת. יופי. נושמת. שאיפה נשיפה. לקחת את היד הישרה. להעביר אותה מעבר. להחזיק בירך. לפתוח כמה שיותר. ולשחרר. אוקיי, תרגיל שאתם מאוד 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 אוהבות. מאוד. לא, אבל זה היה נחמד. אוקיי. לא, זה היה נחמד, זה סדרה נחמדה. אני נחמדה. אוקיי. הכובסת, אוקיי? אני מטה מצד אחד, אני אעמוד בפרונט שיוכלו לראות לצד שני. אוקיי, הידיים פה בשביל לפתוח את מפרק הירך, ואני נעה. תוך כדי הנעה אני גם מובילה את הגוף. וכשאני מובילה את הגוף, מה קורה? גם הגב שלי מתפתל. אוקיי? ולכן הידיים פה הן מאוד מאוד חשובות. שימו לב שאתם לא מורידות את הידיים. אוקיי? אלא הידיים ממש ישרות, ואני מפתלת, נותנת לגוף כמה שהוא יכול, ומפתלת, נותנת לגוף כמה שהוא יכול. שאיפה, הידיים לא זזות, הן ישרות ככה כל הזמן. בפרט ההפך, תעמידי אותם. ככה. אוקיי? פנימה ופנימה. מצוין, ולשחרר. אני יורדת עוד יותר מטה, נמלא את הפסוק, ויורדת מטה עוד יותר. אוקיי? ונעזרת בידיים, שימו לב, לדחוף. שוב, מתוך מה שאני יכולה. אוקיי? מאוד מאוד נעים, מאוד מאוד נוח. אולי בהתחלה אין טווחים, סבלנות, זה מגיע. אוקיי, תרגיל הבא, רגל פנימה. רגל פנימה. אפשר לסגור קצת את הפיסוק בשביל ליצור יותר שליטה. ברך. ברך. לא. ברך קטן, גם אם זה קטן. גם אם זה קטן, אני עדיין עובדת עם הגוף. בדיוק. עוד פעמיים. 1 ו2 ולנוח. יופי. מעולה. אוקיי.
בפיסוק. רגע, צריכה למתוח את המכנסיים האלה. אוקיי. אז הרגליים שלי בפיסוק, הגב שלי זקוף, אוקיי? אני אוספת את כל הגוף מעלה, אני לא שוקעת, מזכירה לכם, אם צריך כרית, אז שים כרית. אוקיי. אני מעדיפה לכופף כי כרית לא... אין בעיה, מי שלא רוצה כרית יכול לכופף ברכיים. מה שלא, זה פשוט... תודה שאמרת וגם תזכרת. אוקיי, יד מונחת, יד שנייה נפתחת, ואני רוצה כל הזמן את המבט לפנים. סליחה, לתקרה. פתחתי וחזרה. ושוב, יד ארוכה, מבט לתקרה וחזרה. עכשיו, יש נטייה לאגן להתרומם. אז אני רוצה להוריד אותו מטה על ידי זה שאני אריך את הרגל השנייה וחזרה. בסדר, עוד פעמיים. לפתוח, מבט, חזרה. ועוד אחד, מבט, ואני נשארת פה. כמה שאני יכולה. לוקחת שאיפה, אחרי שפתחתי כמה שיותר, אני מסתובבת, יד מחזיקה. כמה שהגוף נותן, יד פה. מתכווץ? כאילו מין... לא נוח כזה. אוקיי, זה ישתחרר. מתארכת, ראש מטה. ופותחת הצידה. כמה שאני יכולה עם היד הנגדית, הצידה. וחזרה. יד שנייה, יד מתארכת, ויד ארוכה, וזה אחת. חזרה. וכל הזמן המבט שלי לתקרה 2. ו3. חזרה. 4. להוציא אווירות פעמיים, לאט לאט הטווח גדל. ו5. יופי. 6. להתארך, להחזיק, לפתוח, לתת לאגן לרדת מטה. כשאנחנו מורידות את האגן מטה, אתם מרגישות את העומק של המתיחה, הקטן הזה שנעשה? יפה. ומפה, שאיפה, נשיפה. יד נגדית, מעבר לרגל, יד שנייה פותחת כמה שהגוף נותן. לנשום, שאיפה, נשיפה, שחרר. יופי, מעולה. עוברות לישיבת משוכה, כאשר אני ממש מפסקת בה. אוקיי? ידיים מונחות. אני נעזרת במרפקים כציר. אז אני יורדת מטה, אני לא מורידה את הראש, חזה מטה, ואז אני מרככת ופותחת את מפרק הערך. יורדת מטה וחזרה. 2. חזרה. אם אתם רוצות לכופף את הרגל, אין בעיה, רק לשים לב שאתם בפיסוק 3. חזרה. כמה שאת יכולה. 4, גם אם הוא נותן לך טיפה וקטן, זה מצוין. כן, אפילו את יכולה עוד יותר. 5. אחרון. 6, אני נמתחת כמה שהגוף נותן. ולהתרומם. מעולה. אני בפיסוק, אני מכווצת ישבן, ואני מתחילה לרדת מטה, יד לאחור, ואני מכווצת את הישבן. הקיבוץ הישבן נותן לי פתיחה של מפרק הירך, ולמה זה עובד ככה? כי צד אחד שאני מכווצת, יש את האגוניסט והאנטיגוניסט, הנגדי לו. אם קיבצתי פה אני מותחת, ואני יורדת כמה שאני יכולה. שאיפה נשיפה, שוב מי שצריכה לכווץ ישבן, או לפתוח יותר פיסוק, זה מצוין.
מפה אני לוקחת שאיפה ויורדת לפנים, לרכך קצת. שאיפה נשיפה, ואני עוברת לצד השני. אוקיי, אז בפיסוק. אוקיי. אני צריכה קצת... אין בעיה. ידיים מונחות, הן מהוות לי ציר, וזה 1. חזרה. ו2. מצוין. ו3. שאיפה, נשיפה. 4. יופי עוד 2. 5. חזרה. ו6. אני יורדת כמה שהוא נותן. לא לדאוג, כי עוד מעט הוא ייתן לי עוד יותר. ראש מטה. ואני מתרוממת. הולכת, מקבצת ישבן, ואז הולכת אחורה כמה שהוא יכול לתת לי. מפסקת אם צריך. שאיפה, נשיפה, קיבוץ הישבן חשוב. למה השאיפה ונשיפה היא טובה? כי אז אני שוקעת ונותנת לגוף להיפתח עוד יותר, ואז אני מתרוממת, ומפסקת את שתי הרגליים ונותנת לגוף לרדת מטה. כמה שאפשר, כל אחד בהקשבה לגוף. מעולה. אוקיי. נעשה סדרה קצרה של בתולת הים. רגל ימין שלי פנימה, רגל שמאל החוצה. שמאלה. מי שבאלכסון לוקחת כרית להגבהה. צריכה כרית להגבהה? גם מילה. לא, אני לא... לא רוצה? אני שמה כרית וזה מחרב לי את הכל. אוקיי, תנסי אחת ואחרי זה לראות אם את צריכה את השתיים. כשאני יושבת, אז יש לי יותר הגבהה על האגן, ישיבת בתולת הים. ואז אני יכולה לנוע יותר, אוקיי? אז למי ש... זו המטרה של הקרנות. אוקיי, אז מפה אני לוקחת שאיפה, אני שמה אני פותחת האגן, נשים שהוא לא מתרומם, חזרה, ואז לצד שני. וכל הזמן נשים שאני לא צונחת, אני פותחת מצד אחד לצד שני. אני עושה את סך הכל עוד 4 פעמים, מצד אחד לצד שני. צד אחד הולך, צד שני. נכון מאוד. לסירוגין, ועוד אחד לכל צד, מצד אחד לצד שני. ואני מחליפה. אוקיי. יד נמתחת, האגן לא מתרומם, במבט, שתיים, להחליף רגליים, חזרה, ותמיד, צד אחד הוא יותר גמיש לנו, נכון? צד שני הוא פחות, אבל זה בסדר. וצד אחד, וצד שני, ונשאר לנו עוד אחד אחרון, שאיפה ונשיפה. אוקיי. סטרץ' קידני, חשוב ביותר. לפני שאנחנו עוברות לשכיבה. סטרץ' קידני זה עקב לעקב. אני מחזיקה בבעונות, אוקיי? הלחיצה בין העקב לעקב היא מאוד מאוד חשובה, כי כשאני לוחצת פה, אני בעצם פותחת את האגן. שלב ראשון לחיצה, שלב שני, לוקחות אוויר, דוחפות את הגוף לאחור, תוך כדי לחיצה, והידיים מהוות לי קונטרה למתיחה. מרוקנת אוויר, אני ממש בעיניים ככה מכניסה פנימה את המבט לתוך עמוד השדרה. אני שם לב שכל עמוד השדרה מהאזור הגב התחתון עד הכתפיים נמתח, ואני משחררת. אני עושה את זה עוד פעמיים. לחיצה, אוקיי? אני אעשה את זה גם בפרופיל. לחיצה, דוחפת, מותחת, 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 מותחת. הרגליים רוצות להימתח קדימה, והידיים לוקחות אותי אחורה
בגלל שרירי הבטן, חזרה. לא להיכנס יותר מדי למתיחה, אלא פשוט מתוך הקשבה. וחזרה. מעולה. עוברות למצב של שכיבה. אוקיי, שכיבה על הגב. רואים אותי? רואים אותי. הורדתי את הסיכה, מקסימום אני אהיה משהו הפורוע. אוקיי. הרגליים שלי טיפה בפיסוק. אני עוד תעשה אלכסון שיראו אותי גם מפה. אני מכניסה ברך אחת פנימה, ורגל שנייה. אני בעצם יוצרת לסירוגים. אני פותחת, מגמישה את כל העומס באזור מפרק הירך, הגב התחתון, הם תמיד עובדים ביחד. כל הגוף הוא עובד בצורה מסוכרנת יחד. ומצד אחד לצד שני, ושוב מצד אחד לצד שני, ואחד אחרון מצד אחד לצד שני, ואז אני מורידה את רגל שמאל פנימה, ואני שמה את רגל ימין עליה. אני רק מניחה. אני לא עושה את זה רגל על רגל, אלא אני מניחה כף רגל על הירך. ואני נושמת. זה ממש פותח לי את כל אזור הגב במפרק הירך. אתם מרגישות את זה? כן. כן. אוקיי, רגל שנייה גם כן. מכניסה פנימה ומורידה. ממש אפשר להרגיש את כל הגוף נמתח. וחזרה. אוקיי. אני יוצרת את הברידג'ינג. הברידג'ינג זה ריכוך מושלם לגב. יש לנו את הקשת המותנית. אני רוצה עם שרירי הבטן לדחוף את הקשת לכיוון המזרון. הרמתי בשביל שתוכלו לראות. וחזרה. ושתיים. חזרה. אני אוספת, סוגרת סוגרים, מכניסה פנימה 3. חזרה. 4. ממש תרגישו מאוד נעים לגב. 5. חזרה. 6, ואז אני עולה חוליה אחר חוליה. אגן מעלה. ומורידה לאט לאט חוליה אחר חוליה. מטה. עד למצב שנקרא natural spine. אגן נמצא במצב ניטרלי. ושוב, לסגור, להרים, לדחוף. וזה ממש כמו מסאז' לגב התחתון. עכשיו זה שיעור שאפשר לעשות אותו בכל שלב, גם אני פה. עם מכנס שהוא גמיש ונוח. ואחרון חביב. והוא לא חליפת ספורט, כן? וגם לא טרין. אבל הוא נוח. אני שמה רגל על רגל בצורה הזאת. ידיים לאורך קו הגוף. כתפיים מטה. אני לוקחת שאיפה ומקרבת אליי, מרימה את האגן ומורידה. עכשיו, זה לא חייב להגיע כמוני, אבל מספיק תנועה קטנה. עצם זה שאני שמה רגל על רגל, פתחתי ומתחתי את הגב ואת מפרק הירך. הרמה הזאת עם שרירי הבטן יוצרת לי למתוח עוד יותר ולפתוח עוד יותר. אם יש לי איזה שרירים באזור הגב תחתון, בין החוליות התחתונות שהם עדיין מקובצים, אני יכולה, ועל הדרך אני עובדת על שרירי הבטן. בטן וגב הם תמיד עובדים ביחד. ואחד אחרון, חזרה, להחליף, רגל על רגל, ואני מקרבת ומורידה, ו2, מורידה, ו3, מורידה, 4, מורידה, 5, מורידה, ואחרון חביב, 6, מורידה. מעולה. כף אל כף. ידיים לאורך קו הגוף, תרגיל שאני אישית מאוד אוהבת. שלב ראשון, אני מקרבת אליי עם שתי הרגליים שהם כף אל כף ומורידה. אני אראה את זה בפרונט, אבל אחרי זה אני אחזור חזרה. ומפה לפה. 3, יופי. 4, חזרה. 5, חזרה.
6, חזרה. עכשיו, אני עושה עוד 1 ומתחילה את הסדרה הבאה, רגליים בפיסוק, מחזירה חזרה כף אל כף ומורידה. ושוב, מרימה, מפסקת, לא פיסוק גדול מדי, אני רוצה פיסוק שהרגליים עדיין עובדות, וחזרה. ולקרב, לפסק, וחזרה. ולקרב, לפסק, חזרה. עוד פעם, אני נעשה את זה מיישר קו, לקרב, לפסק. ואחרון חביב, לקרב, לפסק, ולנוח. אוקיי. אני שמה את רגל שמאל שלי על רגל ימין. מאשרת את הרגל. שתי ידיים מעבר לראש. אני לוקחת שאיפה סנטר פנימה ואני מתרוממת. ואני נשארת פה. מי שיכול להחזיק פה, מחזיק פה. מי שיכול להחזיק מאחורי הברך, מחזיק מאחורי הברך. הכל בסדר. שאיפה ונשיפה. וחזרה, צד שני. ושוב לקרב, לאשר, שאיפה, נשיפה. אני שמה לב שהכתפיים משוחררות, גם כן פתיחה והגמשה. וחזרה, יופי. אוקיי. שתי ידיים מעבר לראש, אני מרימה את האגן. אני מרימה ידיים סנטימטר מהרצפה ופותחת אותם הצידה וחזרה. כל הזמן אני רוצה למתוח את הידיים רחוק וחזרה ורחוק, חזרה. הידיים ממש נוגעות ולא נוגעות ברצפה וחזרה. נוגעות ולא נוגעות אפרת, חזרה, בדיוק. נוגעות ולנוח, לשחרר. עדיין נשארות פה. אוקיי, אני לוקחת שאיפה ונשיפה. אנחנו נחזור עוד מעט לחגורת כתפיים. אוקיי, תרגיל הבא הוא כזה. רגל שמאל שנשארה ארוכה, רגל ימין שלי כפופה כמו צפרדע, ידיים V-position לאורך קו הגוף. אני מרימה רגל, אני טיפה מכופפת אותה ומפילה אותה הצידה. הפלתי הצידה עד הרצפה, ואז המבט שלי לכיוון הנגדי, ואז יש לי סחיטה מלאה של כל עמוד השדרה כולל הצוואר. מרימה, נכון מאוד אפרת, מרימה ומורידה. אני עושה את זה עוד פעמיים. להרים, לכופף, לפתל מבט. אני מאשרת, משירה מבט כן, המצלמה. ועוד בצד שני, עוד אחד אחרון. פיתול, מבט וחזרה. להחליף רגליים. לקחת שאיפה, רגל עולה, כפיפה, פיתול, מבט לכיוון השני. חזרה. אם יש קושי בהורדה מטה והגוף עדיין לא גמיש, אז זה כופפנו, אז אני מגדילה את הכפיפה ואני מכופפת עוד יותר. והמבט לצד השני. חזרה. ואחד אחרון. רגל, פיתול, לנשום אל תוך התרגיל. שאיפה, נשיפה. וחזרה. אוקיי. אני מקרבת את כפות רגליים אליי, אני שמה ידיים במגרעת כף הרגל. רואים את זה פה. טוב, אני אסובב את זה, אבל זה רואה כאילו אני מבנה לכם את הישבן. אז מחילה. אני אעשה את זה על האלכסון. אוקיי, אני יכולה להרים בראש מעלה, ואני יכולה גם לשאיר אותו מטה. רגל שמאל שלי נפתחת. ואני מכופפת אותה שוב, אני עושה את זה עוד פעמיים, שאיפה ונשיפה. אני מנסה לפתוח אותה כל פעם יותר, שאיפה, נשיפה
רגל שנייה, שאיפה, נשיפה, שאיפה. ואני עובדת עם הגוף. אני לא הולכת נגדו, מה שהוא נותן מבחינת טווח, אני נותנת. ובאחרון חביב אני לוקחת שאיפה, ראש מעלה, אני פותחת את שתי הרגליים, ואני מורידה חזרה, ועוד פעם אחת, ושתי הרגליים, חזרה, ולנוח, לשחרר. אוקיי. ברכיים נופלות לצד ימין, ידיים לצד שמאל, שאיפה, נשיפה, לקרב ברכיים אלינו כמה שיותר, וצד שני, שאיפה ונשיפה. אני מתרוממת מהצד לישיבה. אני מול המצלמה, אז התחיל. אוקיי. יד מעבר לראש. אני מחזיקה במרפק. אני שמה לב שאני לא נופלת, אני זקופה. אני לוקחת את הראש אחורה, אני לוקחת שאיפה, ובנשיפה פותחת. כמה שהגוף נותן, האגן מונח כמה שיותר לכיוון הרצפה. וחזרה, צד שני. שאיפה ונשיפה. שוב שאיפה מבט ונשיפה. חזרה, מעולה. יד מקבילה, אני שמה לב שאני לא על המרפק, אלא ממש. מה הם עושים? מה הם מעוללים משהו? לא יש את שם. אוקיי, לוקחת שאיפה, אני מכופפת את היד, מקרבת עם היד הישרה אליי כמה שיותר, והכתף מטה. צד שני. עכשיו, למה הורדתי מקודם את הראש מטה? כי אחרי שהעמקתי והכתף מטה, אני רוצה למתוח את שרי הצוואר בהורדה מטה, בהורדה מטה. שתי ידיים מאחורי העורף, שימו לב. שימו לב, זה שונה ממה שאנחנו עושות. אני יורדת מטה עם הראש לכיוון הבטן. אני שמה את המרפקים באזור הרגליים בשביל לתת אתנחתה לצוואר, אבל אני מנסה להגיע עם הראש לכיוון הבטן. שאיפה, נשיפה. מעולה, מתרוממת. מותחת שתי ידיים. הטיה הצידה. יד ימין שלי מושכת את יד שמאל. המבט תמיד פתוח. ויד שמאל מותחת לי את יד ימין. המבט תמיד פתוח. וחזרה. יד מאחורי השבן. צמודה ולפתל. פיתלתי, חכו רגע. פיתלתי, אני מורידה ראש מטה ובעצם מגלגלת טיפה את האגן. אז גם פיתלתי וגם הגמשתי. זה כאילו גם פיתול וגם מתחת. צד שני, יד מאחורי השבן. לאט לאט, שאיפה. נשיפה, פיתלתי. אני נותנת לגוף לשחוט קצת. ואז אני לוקחת שאיפה. נשיפה, ראש מטה. ואני משחררת. שתי ידיים שלובות מאחורי הגב, ידיים עולות, שאיפה. ונשיפה, ראש מטה. אני מטה הצידה. מותחת הידיים תוך כדי. ושוב מטה הצידה, מותחת ידיים תוך כדי. משחררת, מורידה ידיים. ואז אני מתרוממת חוליה בחוליה. אני לוקחת שאיפה, מותחת את הגוף, מותחת טיפה ידיים לאחור כאשר הבטן הסופה שומרת לי שהגוף לא יצנח. אני לוקחת אחורה. ואני משחררת, משחררת כתפיים, שאיפה ונשיפה. אני רק אעשה עם היוטיוב
תגיבו, שתפו, ואני מקווה שהיה לכם